השיר הבא הוא שיר על זוג תל אביבים שעזבו את תל אביב לטובת הצפון הרחוק. בסופו אני אשיר משפט חוזר ונשנה, ואני מאוד אודה לכם תצטרפו אליי ב-720 מעלות. אנחנו עברנו לצפון ואנחנו לא מתגעגעים, שואלים אותנו אם אנחנו משתגעים, ממש לא משתגעים, פשוט כל פעם כשאתם באים זאת לא יותר מסקרנות, רגש ישן שמתעורר כמו שזה בא, זה כבר עובר וזה ממש לא ברצינות. ועכשיו תביט בשקדיה בפרח לא הארים, עכשיו תריח את זה ועכשיו תגיד לי שזה לא יותר בריא. אנשים מצוינים ומסתפקים כאן במועט, זה שרול והוא בונה עפיפונים, וזה תמיר וזה בת זוגו עינת, והיא אומרת כשהייתי שחקנית לא, זה לא היה כל כך מזמן, כשהעולם היה מונית ואהבה זמנית וסידורים וכסף ועשן. ועכשיו תביט בשקדיה וזה שם זה פרח לא הארי, כן כן, ועכשיו תריח את זה ועכשיו תגיד לי שזה לא יותר בריא. לא מתגעגעים, לא מתגעגעים, מה אתם בשביל? לא מתגעגעים, לא מתגעגעים, יותר חזק, אנחנו ממש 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 בכלל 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 אף פעם, אף פעם, אף פעם. תמשיכו. דמיינו שיש לכם פיצוצייה ליד הבית. אופציות מה לעשות בערב. הנה מגיע שרול, יש לו עפיפון חדש להראות לכם. כולם ביחד חלש. עברנו לצפון. תודה רבה לכם, תודה רבה לרון ארד.